האם תהיה בבגרות בהיסטוריה השנה שאלה על מלחמת יום כיפור? אז התשובה היא, רוב הסיכויים שכן תהיה. הסיבה לכך היא קודם כל בגלל הדמיון בין הקונספציה שהובילה למחדל הגדול של מלחמת יום הכיפורים ולמחדל הגדול של השביעי באוקטובר. סיבה שנייה, היו מורים במילואים. היו תלמידים שפונו מהבתים שלהם, ועד עכשיו חלקם עדיין מפונים מהבתים שלהם. היו הרבה מאוד שיבושים בלמידה. את הנושא שהתלמידים הכי אוהבים, נושא שהוא מאוד קל להם, נושא שברור שהמון המון תלמידים רוצים לבחור אותו בבגרות. דווקא השנה, בשנה עם כל כך הרבה שיבושים, עם כל כך הרבה קשיים, לא ישימו אותו, להקשות בכוונה עוד יותר על המצב, ולכן אני מאמין שכן תופיע שאלה על מלחמת יום הכיפורים. אז למה אני ממליץ לא לאמר וללמוד רק את מלחמת יום הכיפורים, וכן ללמוד גם נושאים נוספים? הסיבה לכך היא שתמיד קיים הסיכוי הקטן שלא ישאלו על מלחמת יום הכיפורים, וזה כבר קרה בעבר. אמנם השנה הסיכוי מאוד מאוד נמוך שזה יקרה, אבל אתם מחפשים היגיון ורחמנות מצד משרד החינוך, נו באמת חברים. לכן, לא לאמר, אבל כן, רוב הסיכויים שתהיה שאלה על מלחמת יום הכיפורים. שיהיה לכם הרבה בהצלחה בבחינה, ואתם מוזמנים לעזר בשיעורים המצולמים בערוץ היוטיוב שלי, וכמובן בפלייליסט כאן, שיכין אתכם טוב טוב לבגרות בהיסטוריה. יאללה ביי!